מונדר, מה זה פחד גבהים בשש אותיות? אימא'לה. שלום. ברכה. שי לוי, כהנות 8-12. כהנות ראשונה, לא? מה לעשות? אל תדאג. בכל השירות שלי, בחיים עוד לא יקפיצו מישהו בכהנות ראשונה. מה את אומרת? כמה זמן את פה? 3 שבועות. אל תדאגי, בייבי, תוך חצי שעה אני בחוץ. כי ככה זה. היי, גם החיזבאללה יודעים שכשאני והחברה שלי חוגגים 3 שנים ביחד, אסור להטריד אותי. חוץ מזה, לפי כל הסטטיסטיקות, לא מקפיצים טייס בכוננות הראשונה שלו. וכמו שאת יודעת, בייבי, אני טייס. ומה שמטריד אותי עכשיו הרבה הרבה יותר, זה איך אני משיג משאית שתיקח את כל המתנות אלייך. אה, באמת. בייבי, אולי אני בכל זאת טיפה אחר היום. יוצאים לתקיפת מטרה לערב בגזרה 12. תוך 4 דקות נוצא בקו אווירי, תוסי חימוש מלא. מטרה להכות את האויב, שחרר את המטיל הכחול לבן. יש לנו רק הזדמנות אחת לתקוף. יש הרבה שמחכים שניכשל במשימה הזו. אנחנו לא ניתן לאף אחד את ההזדמנות לזה. גזרה 12 נחשבת לגזרה עוינת. אני לא רוצה שאף אחד יסתובב ויבזבז לי שם דלק למעלה. הגעתם, שחררתם. חזרתם. ברור. משהו מעניין, לוי. אז מטוס בז. אתה חושב שאני טיפש, לוי? לא, אתה באמת חושב שאני לא יודע איך נראה בז? ביום כיפור, אבא שלי טס בכזה. 4 מיגים הוא הוריד. כמעט התרסק. לא ידעתי שאתה עוסק במטוסים. איזה מה? יש כמה דברים שאתה לא יודע עליי. הוא חזר בזמן? מה? אבא שלך. שאלתי אם הוא חזר בזמן. לא. באמת מוזר, כי מטוס הבאז הגיע לישראל מארצות הברית ב-1976, 3 שנים אחרי שמלחמת יום כיפור הסתיימה. אז אם אבא שלך טס בכזה במלחמה, הוא בטח נסע בזמן, לקח אותו מהעתיד וחזר ללחם איתו במלחמת יום כיפור. מי את? אני שירלי. נעים מאוד, אני אייזנמן. אנחנו מחכים פה למדריך שלנו, אז אם תועילי. למדריך שלכם. כן, זה קורס גדנ"ש של חיל אוויר, ומדריך שלנו צריך להגיע ב-16:00. בדיוק, אז אם לא אכפת לך, היינו מעדיפים לחכות לו פה לבד. למה היא יכולה? אפשר. תשמע, בואו נמצא את הזמן, אתה יודע, נכיר אחד את השני, עד שהמדריך שלכם יגיע. את מכירה אותו? זאת אומרת, אני מכירה אותו מצוין, הוא... חבל לכם על הזמן, הוא אחלה גבר שבעולם, הוא יודע הכל, הוא חכם, מוכשר, באמת, הוא יודע היסטוריה, הוא יודע תעופה, בניית טיסנים, אווירודינמיקה, מורשת קרב, הכל, אין, הוא ממש מכיר את כל הארץ, כמו את כף היד שלו. איך קוראים לו? שירלי. טוב.
כללים על הטבע חושבים בבנייה של סתם, בראייה כוללת של כמה אלמנטים ביחד שיוצרים דבר אחד. זה לא נכון לגבי תעופה רק, זה נכון לגבי נהיגה בטוחה, נגינה שפתר, ואז מה בחורה לסר? מה זה אווירודינמיקה? מה זה טרמיקות? איך בכלל אפשר לטוס? מי היה האדם הראשון שהאמין שאפשר לעזוב את האדמה? והכי חשוב, מתי איימן מן יבין שהוא מרכיב בצפה? לא נורא. ברוכים הבאים למועדון.